חברים, היום זה יום הולדת שלי, לא, סתם, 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 בצחוק, בצחוק. אני נמצא כאן באולפן, אנחנו באנשים בלילה, ואני נמצא כאן באולפן באמת עם אישה נרגשת. אמת. נכון? נכון. חברים, היום זה יום הולדת שלי, לא, סתם, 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 בצחוק, בצחוק. אני נמצא כאן באולפן, אנחנו באנשים בלילה, ואני נמצא כאן באולפן באמת עם אישה נרגשת. אמת. נכון? נכון. ממש. נכון, מאוד נכון. אני מעיד. ציפי, מישהו לא יודע מי אני. כאילו מישהו פתח ואמר, וואו. לא, ילמדו ברבות השנים. זה ברברה סטרייסנד, אולי שרון. אז לא. ציפי, ציפי פה. והאמת, נסעתי כל הדרך לכאן. כן. והתרגשתי עד דמה. כי באמת מגיע לו הצדעה, קידה גדולה וברכות. אין כמו מלך העולם. ונגיד, באירועים האלה אין להימלט מן הקיץ'. אז מה? זה לא מפריע לך. להפך. להפך. כן, זה מתוק, זה נעים, זה נחמד, זה מחמם את הלב. זה אתה יודע, פעם הגשתי תוכנית בדיחות ונורא... מה את אומרת? כן, כן, הגשתי תוכנית בדיחות ומאוד מאוד חששתי, אז תיאצתי והייתי אז עם ספינק, החבר שלי, ואמרתי לו, תגיד, בעצם בדיחה זה כאילו תת ג'אנר כזה, זה לא נחשב כל כך, למרות שבעיניי בדיחה טובה זה חלום. אז אמרתי להם, ואימא, אמרתי לו, ואימא קהל לא יצחק, ואם זה לא יהיה, אתה יודע, כזה. אז אמרו לי, הבדיחה הכי פחות טובה, היא יותר טובה מסתימת שורש. וחשבתי כמה זה נכון, והקיץ' הכי קיץ' יותר טוב מלהם. ממה? נהם ולהם. נהם ולהם, אוקיי, והכל, לא. בשעות האלה זה עם, ככה. לא, עם רט למחוזות פיוט. נכון. התקשיתי לעקוב. אנשים לא מאמינים שמדברת ככה, זה נראה להם שאני איזה ילדת כלאיים. לא, העברית שלי פנטסטית. ציפי שביט, האורחת שלנו באנשים בלילה היום, הלילה. מה שלומך, ציפי? שלומי מצוין. אני רוצה להגיד לך שלפני שבועיים כן. ראיתי את הערב הנהדר שעשו לזכרו של אהוד מנור. אתה הנחית כן. אותו, נכון. בחן בגרייס גדול. חן חן. ואני אמרתי לעצמי, איזה איש מתוק, וידעתי שיש לך תוכנית, ואמרתי, מעניין את מי הוא לוקח לתוכניות האלה. איך מישהו, מה זה הביגו הזה שנופל? שבאת לך אחרי איזה שבוע מישהו מצלצל, מה שאומר שבאמת כשאתה חושב על דברים טובים, אתה מזמן אותם, אומר לי קובי מידן, ואהבתי. אני שמח שאת פה, אני באמת שמח שאת פה. עכשיו בואי נתחיל מהמקום. אז זה שיש לך שקית על השולחן. כן. קודם כל, אם ייכנס מישהו לאולפן והוא יחשוב שבאת בריצה, את נראית ספורטיבית, נכון? כאילו את כל היום... וזה ביום שהחלטתי לא לדבר הרבה, הרגשתי טיפה פחות טוב לאורך היום, כמעט רציתי אפילו לבטל. אמרתי בסוף לא, אני אבוא, אני אנוח פה. אבל בסוף, הגנים... מעולה. עכשיו, יש לך איזשהו מזון בריאות איתך, נכון? כן. יש לי פה פולי קפה. פולי קפה, היא כיבדה אותי בפול קפה. פול קפה שעושה הרבה אנרגיה, תמר שהוא נפלא ומלא סוכר, ויש לי פה סופר פוד שזה מקוסטה ריקה, וזה מעין פול קקאו. פול קקאו. פול קקאו שמביא, זה כאילו השוקולד בהיווצרותו לפני שיוצרים אותו, והוא מאוד מאוד, הוא לא כזה טעים, אבל הוא מאוד מאוד בריא. ואני מוכנה לחלוק את זה איתך. אני אחלוק את זה איתך בהמשך. את איש אותה מים, היא באה עם בקבוק, היא באה עם טייט. כן, כי שמע, אדם צריך, אני סומכת על עצמי, אם אני לא אשמח על עצמי, אז פשוט תהיה לי כיוס ברמלה. אני חושבת שאדם, תראה, סיפרו בקיבוץ שלנו, בא מקיבוץ, על שתי קיבוצניות שנפגשות ככה, ואחת אומרת לשנייה, מה, איך את מרגישה, מה קורה בימים אלה? היא אומרת, פיקס, הכל פיקס, רק מבחינה מינית, אני לא יודע מה מרוצה. היא אומרת, למה? הרי כולם יודעים שיש לך גם את בעלך וגם מאהב. היא אומרת, כן, אבל כל אחד סומך על השני. אז אני לא סומכת על אף אחד, אני מביאה, הכל בילט אין, מהזה ועד ההוא. מעולה, מעולה. תגידי רגע, כמה בדיחות את זוכרת? יש לך הערכה? אלפי, מאות, מאות. מאות. כן, מאות. נגיד אם אני אחר כך, לא עכשיו, אם אני אתן לך, אבקש ממך בדיחות לפי נושאים. כן, יעלה? כן. טוב, נעשה את זה אחר כך. בכיף. נעשה את זה אחר כך. אתגר אותי. אוקיי, על גיל את מדברת? למה לא? בת כמה את? זהו, שלמה לדבר על זה? נו, אני שואל. אני תמיד אומרת שלא כל כך משנה בת כמה, את משנה מי מזריק לך את הבוטוקס, אבל בכללית, כן. אני בוא נגיד כבר יותר לקראת 70. אוקיי. מכל גיל אחר. מה את אומרת? מאוד מרוצה. מה את אומרת? כן. זה מהתקופות הטובות?
תקופה טובה. תקופה טובה. במה טובה בא לידי ביטוי? בעיקר בידיעה שהאלטרנטיבה הרבה פחות טובה. טוב, זה תמיד שאלו היה. את צ'רצ'יל, שהוא היה בן 90, אמרו לו מזל טוב וזה וזה, איך אתה מרגיש? הוא אמר בהתחשב באלטרנטיבות נפלא. אז על יד כל מיני חבר'ה שעוד לא, כבר לא, אתה יודע, אז זה שאני קמה וזוכרת איך קוראים לאיש המאוד מתוק שגר לידי, ישן לידי ב-38 שנים האחרונות, ושכאילו הרחם, השחלות, הדברים יודעים, זה לא שם כל יום בשימוש, אבל את המקום שלו הם יודעים, וכשמשתמשים בהם, זה לא, אתה יודע, זה שתי דקות, זה הרבה פעמים, ואיזה נחירונת אחרי, אבל רמי וירד היה אומר שסקס גברים, סקס זה כמו תזמורת, עד גיל 20 זה חליל, רק נוגעים בו והוא כבר מנגן. 25-35, הגבר נהיה כינור. מכוונים רבע שעה ומנגנים שעה וזה פנטסטי. 45-50 הוא נהיה צ'לו, מכוונים כבר 3/4 שעה. קצת קרחץ. מנגנים קצת קרחץ. לקראת הוא היה אומר גיל, בוא נגיד 60 הוא נהיה פסנתרן, מנגן כבר רק באצבעות, ו-70 הוא נהיה מנצח, יש לו כבר המון כסף, יש לו מעמד, אבל לנגן כמעט חלס. ובגיל 80 הסקס נהיה אורלי, הוא שוכב במיטה ואומר, אורלי, אורלי. ויש בזה הרבה אמת, או לא בביתי, אבל... תראי, אבל אמרנו שלא נדבר על היום הולדת של פרס, ואת חוזרת על זה שוב ושוב, באמת, ציפי. בסדר, את מצחיקה אותי, נו. אני שמחה. כן, אני יודע שאת שמחה שאת מצחיקה. אני יודע שאת שמחה שאת מצחיקה. נשמע שיר ראשון שאת בחרת. בכיף. ואחר כך נמשיך לדבר וגם נאתגר אותך עם בדיחות. רגע, לפני השיר, רק תגידי לי, מה קורה איתך בימים אלה במישור המקצועי? כי במישור המיני שמענו. במישור המקצועי את מופיעה בקצרות אל העניין, נכון? מה, 300 הופעות? כן, 300 הופעות עם חני ואירית, מתוק, מצחיק, ולעשות 300 הצגות זה לא פשוט. לא מעט, וזה מה, ברמה של פעם בשבוע? ימים מפשוטים. זה ברמה של 16 הצגות בחודש. די. זה מה שזה אומר. מכאן לזה, מכרמיאל לים המלח, ים המלח. וכשהמונית עומדת למטה ומחכה. איפה הייתה ההופעה האחרונה? ההופעה האחרונה הייתה השבוע בנס ציונה. עכשיו תגידי לי את האמת. את האמת. את האמת. בוון. אתם מדברות או שאתם על הסמארטפון? את האמת? אני יותר על הסמארטפון, כי היא טכנית, היא פשוט באמת, היא נסה. היא כל היום עם הדבר הזה. אני, אם אני לא שומרת על הגרון, כי אני לקראת הופעה ואני מאוד דרוכה ומאוד חשוב לי, ואני מאוד מבדילה בין היום לבין הערב שאני מופיעה, זה ממש חול וקודש. לא בצחוק, ממש ככה. אבל שאר הזמן אנחנו מדברות על הכל, אחר כך המונית, אנחנו עולות, עושות תופעה, שוב מדברות, וכשאנחנו מגיעות הביתה ונפרדות, אנחנו עוד טיפה מדברות. והרבה פעמים כשאנחנו עוזרות הביתה, אנחנו מסמסות. וגם גמרת לצלם עכשיו עוד עונה של חסמבה, נכון? דור שלישי. נכון. וזה היה כיף גדול. מן הסתם. עם אנשים ותיקים, נחמדים. וישודר עוד מעט. וישודר עוד מעט, וזה נפלא, שבמקום לשבת עם קטטר, נפגשנו ב-4 בבוקר, ועשינו טקסטים של חסמבה. מעולה. אוקיי, שיר שאת בחרת כלים שלובים. אוח, איזה שיר זה. שיר של גידי גוב. נכון. לי הוא מזכיר דבר באמת מרתק. נסעתי לבקר את הבת שלי בהודו, ונסענו לצפון, לדרמסלה. או מדלי, מדלי אני חושבת. נסיעה ארוכה ברכבת הזאת. מתנדנדים. אמנם לקחנו כאילו פרסט, אבל עדיין זה... באמת, בית צ'כי אחד גדול, והריח, ואתה נוסע, ושעות, וילדתי האהובה, שהיא ממש בבת, בבת, בבת עיני וליבי, שכבה על יד עם האוזניות האלה, וכל הזמן הסתכלה עם הלונגי הזה, שהסמיכות, הסתכלה לראות שאני לא פחות או יותר איננה, כן. שאני לא אתפייד לה, כי זה באמת חוט השדרה והכל, פשוט חלק מהדחורים נפרדו ממני. ופתאום אמרתי לה, תביא, נשמע מה את שומעת, ושמתי את האוזניות, והיה השיר הזה. ומאז הוא מזכיר לי גם את החיבור הזה לתמרלה, גם את הודו הרחוקה והלא פשוטה, ובעיקר את גידי גוב, האחד והיחיד. Ooh.
נתת ולא ביקשת דבר כמעט. את באת ונגעת בלה כל פעם קצת לאט לאט. אני לא הרגשתי מתי ואיך נכנסת אל תוך חיי. את באת ואותי אהב כאב ולא עזר. את באת ונשארת נשבעת בכל משפט בכל מבט. אני הייתי אי שם כשאת נכנסת אצלי לדם כמו כלים שלובים. אני ואת ביחד מתמלאים עד קו הלב. שנינו עכשיו בקו אחד זורמים מיד ליד. פעם אני ופעם את באת ונתת ולא ביקשת דבר כמעט. ואת באת ונגעת בלב כל פעם קצת לאט לאט. ו-22, ציפי שביטי, האורחת שלנו באנשים בלילה, וכבר ככה מבין השיטין למדנו א', שנסעת לבת שלך להיות איתה בהודו כשהיא הייתה שם, זה מלמד לא פחות מאשר דברים אחרים על אדם. וגם שיש לך קשר עם קוסטה ריקה, וזה דרך הבן שלך שחי שם, נכון? עם אשתו ועם נכדייך. נכון. רחוק. רחוק זה לא מילה. רחוק. זה אתה נוסע ככה, אתה נוסע מפה לשדה התעופה, שדה התעופה אתה טס לניו יורק, ניו יורק 4 שעות מחכה, טס לסן חוזה, סן חוזה מגיע איזה חורכה או משהו כזה ולוקח אותך למעבורת, במעבורת שעתיים, לרוב אתה מאחר אותה גם, אין מה לעשות שם, אז אתה מחכה איזה 7 שעות, ואז או על חמור או עם איזה סוג של בריקשה מקומית או איזה משהו כזה, עם איזה אלחנדרו. בהתחלה זה חורכה ואחרי זה אלחנדרו. אלחנדרו? כן. ואז אתה מגיע. מה, הוא גר ממש מחוץ לכל עיר וכל כפר? הוא גר בכפר יפהפה שנקרא סנטה תרזה. וכשאתה מגיע, בעצם, בדקה אתה שוכח. את עושה את הדרך הארוכה הזאת, מה, פעמיים בשנה? אני עושה אותה בערך פעמיים בשנה. אוקיי. נחזור לשם, נחזור לשם. אני רוצה... אוקיי, כן, מה? ואני מגיעה לשם, לוקח לי יומיים... להתביית, להתאהב מחדש, וכשאני חוזרת, כל הדרך חזרה,
פחות או יותר אני דומעת, כי ופה זה, אתה יודע, זה מסביעו רעב, מרעיבו שבע, כן. אז כשאני רואה אותם הרבה, אני רוצה אותם כל הזמן. הנכדים. כן. נחזור לשם, אבל אני שוב לוקח אותך משם. נורא הפתיע אותי, האמת שנורא הפתיע אותי שאת מקיבוץ. לא זכרתי, ואיכשהו לא התאים לי שאת מקיבוץ. כי למה? מה חשבת שנולדתי בבקינגהם? לא, מה נראיתי לך פחות או יותר כללי? משהו לא קיבוצניקי. משהו עירוני. משהו עירוני, הייתה לי תחושה שנניח, לא כתבתי את זה ביומן, אבל אם הייתי צריך לאמר, היו שואלים אותי, אז הייתי אומר, נולדה באיזה משפחה פולניה, בורגנית, ב... מתחמם. מתחמם. אוקיי. רק לא בעיר. רק לא בעיר. אבל אבא שלי פולני, מלודג', פשוט איש. מדהים, מדהים, מדהים. ודודה שלי היא הבסיס לכל העניין הפולני שם, שם זה נטוע, שם זה התחיל, מהביצית הזאת. הביצית, אבל גם אבא. אבא, והוא הגיע לקיבוץ נווה ים. נווה ים. נווה ים. זה על הים, כפי שאתה יודע. זה אני מתאר לעצמי. איפה זה יוצא היום? על יד עתלית. לא, כי העבירו. אוקיי, בסדר. על יד עתלית. לא שדות ים. לא, לא, לא. נווה ים. נווה ים. קיבוץ יפה, על הים, חיו מדייג. והקימו אותם, אבא שלך היה דייג? דייג, הוא היה דייג. את בת הדייג? בת הדייג הקטנה. זה עלייך, זה בת הדייג. הייתי הולכת עם אבא שלי לבריכות הדגים בנווה ים, והוא היה מלמד אותי, בוא נגיד, לתפוס צלופח. עכשיו, צלופח זה באמת דבר חמקמק. ועוד פעם, ועוד פעם, ובסוף ידעתי לעשות את זה. אחר כך הוא ניהל את אגף הדייג, ואחר כך הוא היה מנהל הגרקסקו הרבה שנים, איש רב פעלים, צנוע ובעיקר מלא הומור. מצחיק. מצחיק, הוא נפטר מסרטן בגרון, ואפילו היום כשאני חושבת על זה, למרות שעברו 25 שנה, אני יכולה לזכור באופן בהיר, קריסטל, את היום שהוא אמר לי שצריך להוציא לו מיתר. ואת הדבר הזה שהוא הקליט את עצמו מדבר, ובאתי ובערב הוא כבר סימן לי. ואני הייתי לו לפה, אני הבנתי אותו, כל דבר שהוא אמר, ממרחק עצום הוא היה שם את היד, אומר משהו, ספר איזה בדיחה. אגב, ספינקה לפעמים מספר לי משהו, כותב לי משהו, אומר לי, את עשית, כן, אומר לי, את עשית המבטא. שזה פנטסטי. שהוא מתמודד עם אותה מחלה. והוא מתמודד עם אותה מחלה, והוא אהבה גדולה שלי. אהבה גדולה. בחלומותיי, אני חולמת לפעמים על אבא שלי, אני חולמת גם על ספינקה, ובחלומותיי הוא מדבר, והוא איתי על הבמה, והקהל, אתה יודע, התנועה הזאת שהולכים קדימה ואחורה מהצחוק כמו שדה קמה, כמו שיבולים, זה הרפלקס שהוא היה עולה על הבמה, זה היה קורה מיד, והוא מדבר בקול הזה, הוא עומד את העמידה הזאת שלו, ואני לא רוצה להתעורר מהחלומות האלה. תגידי, ונגיד להתחיל להצחיק. זה מאבא, זאת אומרת, ממנו למדת את הכוח הזה, בוודאי, את הכוח שיש בצחוק הזה? בוודאי. את זוכרת את ההבנה הזאת באה עלייך? כן. כילדה? כן. אני המצלמה ותובילי אותי. אני זוכרת גם את אבא שלי נמוך, ואותי ילדה, הייתי אומרת לו, אבא ולמה, ואני נמוכה וכל זה. הוא היה אומר לי, תראה איזה דבר נהדר, ולמה, ולמה לא יותר גבוהה, ולמה השיער שלי והילוי טלטלים. הוא אומר דבר נהדר. כל אחד בעצם רוצה את מה שאין לו. אנשים שיער מטולטל רוצים שיער חלק, ואנשים שיער חלק רוצים שיער מטולטל, ואנשים קרחת רוצים שכולם יהיו עיוורים. וזה היה כל כך מתוק וכל כך נחמד. והוא אהב אנשים, והייתי אומרת לו, אבא, אתה יודע שהוא זה, וזה לא כזה וזה וזה, אבל הייתה לו מילה טובה על כל אחד, והוא היה מספר סיפור נפלא. על אחד שהיה באמת איזה זבל של בן אדם, איזה יהודי, והוא מת.
והוא מת, ועל הירחמו, וכולם התקרבו, ורצו לראות מה אפשר להגיד בהספד על האיש הזה. ולא היה מה להגיד עליו. אז בסוף אחד התקרב לו, ואמר, ינקלה, נגיד עליך משהו. תראה, כולם יודעים שהיית רמאי שקרן, זבל של בלן, דומן באופן כללי, דומן. אבל אתה השארת אחריך שני בנים, שבהשוואה אליהם אתה צדיק גמור. זאת אומרת, וככה הוא גידל אותי עם הדבר הזה. הייתי רוצה שיהיה ככה, שיהיה זה, זה, זה. אספר סיפור נפלא על אישה שקוברת חתול קטן, ואומרת, חתול, חתול, כשאתה עולה למעלה, תבקש שיהיה לי טוב, שתהיה פרנסה. חתול, חתול, כשאתה עולה למעלה, תבקש שבת שלי תתחתן. חתול, חתול, תהיה נחמד, תעשה שהבן שלי יפתח משרד וזה. עובר שם איזה יהודי ואומר לגברת, עם כל כך הרבה בקשות, לא שולחים חתול קטן, הולכים לבד. ואבא שלי היה אומר לי, אל תזל, תדאגי, וכל עוד... כשבאתי ואמרתי לו שנוצא להיות שחקנית, אתה יודע, הוא קיבל את זה, אני לא אשכח לו את זה לעולם, בגלל שאף אחד זה היה מקצוע שבכלל לא, היא אומר לי, זה נדר, אבל ממה תחי? ועכשיו שאני מסיימת כל ערב הופעה, ואני אומרת, אבא, אני מקווה שאתה מסתכל, ואתה רואה שאני חיה מצוין. היו הרבה שנים שהלכתי עם תמונה שלו כל הזמן. גם היום. היום. עכשיו כאן איתך תמונה או בבית? לא, לא, אל תשלפי. לא, לא. תמיד אני הולכת תמונה איתו. בכל חדר הלבשה שאני יותר, בוא נגיד מיום, שזה לא... אז אני שמה תמונה שלו, סוג של ברכה. אוקיי. אז אוקיי, אז זה דבר אחד. זאת אומרת... אז הוא אמר לא, אני אומר, רגע. המודל הזה של אבא, שהוא ככה מתייחס לעולם. נכון. ואת נושמת את זה דרכו. נכון. אבל יש גם קלישאה כזאת, שאני יודע שבהקשר שלך, לפחות בחלק מהמובנים היא נכונה. זאת אומרת שההומור הוא גם הגנה. נכון? ברור. אז תכניסי אותי לתוך הקלישאה. טוב, את היית ילדה נמוכה, את אומרת? די נמוכה, בשלב מסוים, אתה יודע, שמנה. כן. באמת, כאילו התיישבתי על פוף, והפוף בא איתי. יופי. אתה מבין? זה דבר שהוא לא... אבל את יודעת... אז אם אני לא עושה מזה צחוק, אז אנה אני באה. כי זה עוזר לך, זה מרקח, זה נעים, זה עושה את הכל קצת יותר קל. אני אגיד לך איפה אני מתחבר לזה. אני מנסה, באמת, את יודעת, זה דבר ששומעים. זה דבר ששומעים על שמנים, או שמנים לשעבר, ועל ליצנים וכו'. אבל נסתל, אני יודע, נניח, בשנים אלה של חיי, מכיוון שהסקתי בעוונותיי לאשן לפני כמה שנים, אז שמנתי, והעליתי פימה עלי כסל. אוקיי. 15 קילו נגיד. וואו. ככה. כן. עכשיו, כשאני פוגש בן אדם שלא פגשתי המון זמן, ישר הוא שואל אותי מה שלומך, אני אומר לו, מה שמנים? מבינה? אם אני מבינה. ככה אני מתחבר למה שאת אומרת. אני עשיתי מזה כמה דירות. אם אני מבינה, זה הכי. מה נשמע? את יודע מה? כשרזיתי, פחדתי שיגמרו לי הבדיחות. בשלב מסוים פחדתי לרזות הרבה מדי, והאמת שהקהל לא אהב את זה, שרזיתי מאוד. עכשיו כבר התרגלו. אבל הייתי נכנסת למוניות, והולכת ברחוב, התקשרתי לקהל עם משהו נורא, דשן, שמנמן נחמד, אמרו לי, מה, זה לא, זה לא, איפה, מה קרה לכל הזה, זה הנחמד, זה חבל, זה. פעם נכנסתי, ונהג מונית אמר לי, נראית נהדר לגילך. אמרתי לו, תודה, תודה רבה. עוד פעם אמר לי, את נראית ממש ממש טוב לגילך. אמרתי לו, סחתן, תודה רבה לך. הוא אומר, וואלה, תודה, מה אני מסתכל עכשיו? אני אומר, ממש נראית טוב. אמרתי לו, תגיד, בת כמה אני לפי דעתך? הוא אומר, את צריכה להיות משהו בגיל של יפה ירקוני. כי בעיניו, משהו בא ללוות את הילדים שלו ואותו, ואת אשתו, משהו בא... זה כמו הרהיט שתמיד שם, אתה בטוח שהוא כבר מהסבתא, נגיד. נכון, כן. נכון. אז באמת פחדתי, אמרתי, מה אני אעשה עם כל הבדיחות ישבן, למשל, שמחממות נורא? מה אני אעשה עם כל הדבר הזה שהייתי מספרת שבצבא, ובאתי להיקבל על העקב, ואמרו לי, בואי אחת-אחת, ושאני רוכבת על האופניים, ואני מתחת לרמה ולא מעל הרמה, ו...
ושהייתי שוטף את הכלים מבפנים, את הסירים, ושהכיסים, לאן אני אוביל את זה? אבל מסתבר שיש עוד דברים. אבל היה חשוב לך להרזות? זה היה איזה סוג אולי של התערבות כזאת. אחר כך עברתי איזה טיפול בשיניים ולא אכלתי קצת, ופתאום הרגשתי קל ונחמד, וזה זה, זה מדליק. כי כרגע הקרנה שלך, כמו שדיברתי כשאת נכנסת, נכנסת מישהי... זזיונת. לא, זזיונת תמיד היא, גם כשהיא שמנה, או מלאה, או... שמנה. פחות רזה. אבל משהו, הקרנה של חדר כושר קצת יש לך, לכבודה. משהו, הנה, עכשיו היא אוכלת עוד שזיף, או הפרסמון בלגי. דבר אותי פעם. כן, למה? לא אוהב לה את החרצן, חבל פשוט. בואי נשמע שיר. עם כזה גרון קטן. נכון, בואי נשמע שיר. You are the wind beneath my wings. בית מידלר? מצאתם לי בית מידלר? בית מידלר. סרט חופים, אתה זוכר אותו? לא. לא, לא הייתי בסרט. נו מה? באת פשוט בלי זיקה. תראה, פעם, אני כן. ברבא סיפר לי סיפור נהדר, על אחד שמצצל חבר שלו ואומר לו, מבוגר. מה נשמע? הוא אומר לו, נהדר. הוא מתפלא שאומר נהדר, כי שנים האיש הזה לא אמר נהדר. ואיך אתה מרגיש בימי בלומר פנטסי? אומר, ואשתך? הוא אומר, נהדר, אשתי ממש פיקס. יודע שהם רבים ללא ערב, אז מה פיקס כל כך? הוא אומר, ובעבודה? ובעבודה, ממש טוב, הרגשה טובה, והוא יודע שפיתרו אותו כבר בני 10 שנים. הוא אומר, אז הכל נהדר, הוא אומר, הכל לא רק מסתובב פה, איזה מישהו, אני לא יודע איך קוראים לו, איזה גרמני, איזה לא יודע, אז הוא אומר לו, מה זה הגרמני אם היא מסתובב? אז הוא אומר לאשתו, תגידי, מי זה הגרמני הזה? איך קוראים לו שמסתובב פה ככה? היא אומרת לו, קוראים לו אלצהיימר. אני חושבת שצריך לנסות לזכור מה שיותר. אז זה סרט פשוט פצצה. ובית מידלר ילדה, ולאן זה מתפתח, והיא שרה את השיר הזה, והייתי אומרת שהוא מתאים לכמה אנשים בחיים שלי. הוא גם מתאים קצת לאבישקי. שהוא די רוח מתחת לכנפיים האלה, ומקבל את זה עליו באהבה, ונותן לי איזה, את הקדמה בהרבה נדיבות, הרבה נדיבות. הילדים שלי, שכשאני רואה אותם וזה, ואפילו עכשיו הילדה שלי כתבה לי, אתי מהממת, אמרתי לה, אני קצת חולה, עכשיו אני נוסעת, וזה, קבע שזה יעבור והכל. היא אמרה לי, חי ותרי להם, מה את יודעת, הכל יהיה פיקס. אז תודה רבה לכם. Thank you.
ציפי שביטי, האורחת שלנו, חוגגת את השיר באמת, גם את השיר הזה. אפרופו חוגגת. לא יודע, לא יודע לנסח את השאלה הזאת בדיוק, אבל נגיד האנרגיה שלך, mm-hmm. מדברים איתך על זה הרבה, על, ה, על רמת האנרגיה, mm-hmm. אבל זה לא רק רמת אנרגיה, זה גם, זה רמת אנרגיה משולבת עם מין חיוביות פועמת כזאת, נכון? נכון. את מרגישה שאת שונה מאנשים? בזה? באנרגיה ובחיוביות? אף פעם לא הרגשתי את זה, כי ככה גדלתי בבית כזה, וכשהלוכים לזרוק זה ולהתנשקו, והתחבקו, והתחבקו, והתנשקו, וביי, וזה ועוד. חשבתי שזה רגיל, גם אני גם נורא אוהבת חבק, נשק, וגם אני מדברת ככה, וזה חשוב לי הכל, והכל כמעט באותה רמה. והרגשתי שזה רגיל לגמרי. פה שם אנשים אמרו לי, מרץ, מרץ, אנרגיה, מרץ ואנרגיה זה לא. כן. עכשיו, אני מרגישה שזה נדיר. עכשיו, אני לא יודעת למה, זה פתאום, פתאום הבנתי שזה איזה מתת אלוה, נקטר כזה. אני לא יודעת למה דווקא עכשיו, אולי כי מסביבי אנשים קצת יותר חלשים, אולי כי, אתה יודע, מתחילים את השיחות האלה על חוקן כזה וקולונוסקופיה כאוב ונהיה מין, אולי, לא יודעת, עכשיו אני מרגישה שזה ממש כמו איזה מדליה ששמו לי בכיס, ואני מדי פעם מכניסה את היד לכיס לראות שזה שם ושלא יהיה חור והמדליה הזאת תיפול. שתי שאלות קצרות, אני לא יודע מאיפה הן באות, הן באות עכשיו. את קוראת המון, נכון? כן. אוקיי, תודה רבה. שאלה שנייה היא, את מפחדת מהגיל? אני לא מפחדת. כי את כל הזמן אומרת, ומרוב שאת אומרת, אני אומר רגע, אוקיי, הבנת? אני לא מפחדת ברמה שאני כל היום יושבת וחושבת על זה. לא, ברור. לא כזה. אני מפחדת מהדבר הזה שאני רואה חברים נורא טובים שלי נבגדים. וכן, כבן אדם שכל הזמן מקשיב וכל הזמן שומע, והוא יש לו כספת של חברים, וזה חשוב לי, ואמרתי לך כבר באותה רמה הכל, אז כן, אז אני פתאום לספינקה הייתה בדיחה נהדרת כזאת על אחד שבא הביתה ורואה את אשתו עם גבר במיטה, אז הוא לוקח אקדח ויורה בו, אז אמרת לו, דוד, אתה תמשיך ככה, אתה תמצא את עצמך בלי חברים. כלומר, את לא רק זוכרת את הבדיחות, את גם זוכרת למי סיפר לך אותן, כמובן. נכון, מה רצית לשאול אותי על הגישקי? לא, שאם הוא לפעמים צריך לנוח ממך. תראה, הוא רוכב אופניים דגול, הוא עולה על האופניים שלו, אני ממשיכה לדבר, ורק אז אני מגלה שהוא בעצם כבר בווינגייט. הוא רוכב הרבה, אני מניחה שזאת התרפיה, זה החופש שלו ממני, וכן, אם כי בתחילת הניסויים הייתי יותר פטפטנית, יש לי מערכון לב. הצגה הזאת, נפלא על קוצ'רית אמריקאית, כזה ברברה שאומרת הוא השם וכל דבר, ולפעמים, והיא כבר התגרשה 5 פעמים, ובכל המקרים הוא היה השם, וגם אם לפעמים את מרגישה שאת אשמה, זה הוא השם שנתן לך להרגיש שאת אשמה, כי גברים הם חרייתקוס, בני ילב חרייתקוס, אז אחד מהם אומרת, היה שתקן, והתאהבתי בו בגלל השתקנות שלו, אבל רק שהתחתן, שהוא שותק, היה לו הכנה, כן, למוח, המוח נשאר חדר לידה ליד השליה, אז אומר לו, ונשים מוצאות בזה עניין, אני לא אומרת שזה וישקי, אבל אני אומרת שהוא התחיל נורא כשתקן, ואני כנורא ברברנית, ועכשיו, אוב שנהיינו דומים, אני מדברת טיפה פחות, והוא קצת יותר, ואנחנו נפגשים באיזשהו מקום באמצע, זה מפגש מאוד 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 יפה, והוא רוכב כל הזמן, ואני מודה לו שפעמיים הוא ירד מהאופניים, ויש לי 2 ילדים נהדרים. תגידי, אם היית היום, מי שאת, נכנסת לשוק כוכבי הילדים, היית כוכבת אותו דבר, או שהיה לך יותר קשה להיות מי שאת? לא יכולה להגיד לך, זה היפותטי לגמרי, כי עשיתי את זה אז. בסדר, מותר גם שאלה אחת כזאת. נכון, כן, לא הכל מצליח, נו, למה? נכון. הילד שלי, הנכד שלי, ראה אתמול את יובל המבולבל.
פעם שנייה. והוא בא והוא התחבק איתו והתנשק איתו והכל. ואז הוא הלך כבר, וכשהם היו כבר איזה 200 מטר או 300 מהאולם, הוא אמר לתמרי, ילדתי נפלאתי, הוא אמר לה, שכחתי להגיד לו שאני אוהב אותו. אז הם חזרו את כל הדרך, ויובל אמר, אומר, אני אוהב אותך, ויובל אמר לו, תגיד לסבתא שלך שגדלתי עליה. וכל דור יש לו את ה, באמת, את הציפי, יובלי, ועוד פעם, ועוד מעט יבוא מישהו שהוא, ועצם זה שהותרתי שם מורשת כזאת של לחבק ולדבר לילד ככה, כל כך חם, כל כך אוהב, כל כך אתה כל עולמי, ואני אופי חולה ובריאה, ובאמצע ניתוח קיסרי, אז, ואני לא מנסה בכלל להתחרות עכשיו עם אף אחד, אני, איפה שאני, עשיתי ילדים והיה נפלא, אני עושה מבוגרים ונפלא, אני עושה, ואני כל כך, הסלסלה הזאת היא, אתה זוכר את פורסט גם שאימא שלו אומרת ש... זה אני זוכר. בונבוניירה? כן. והחיים, ואתה לוקח לך, ושוקולד אחד כזה, ומריר ומתוק. אני רוצה שבאמת הבופה הזה יהיה מלא. נשמע עוד שיר. מה השיר השלישי? אמרתי קודם, סיפרתי לך שיש לי חבר מקסים שקוראים לו דני כהן, והוא מתוק מאוד, הוא ואשתו, ולכבוד יום הולדתו, הוא פרגן לעצמו... דיסק, והוא שר נהדר באמבטיה, וכשהוא יוצא עכשיו הוא עושה את זה בלי הצגות, עם כל הלב חם, כמו שצריך לשיר. אז בוא נשמע את האהבה. הוא קרא לזה אהבה בת 40, זה אומנם בת 20, אבל הוא נשוי 40 שנה והוא הקדיש את זה לו, ואני מקדישה את זה להם. אוקיי. ידענו אש, ידענו רע, ואהבה בת 40. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר, זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר פרחה לה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, אשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבול, אלי אוהב אותך, אוהב עדיין. אני מכיר את כישופייך, את השקרים, את הסודות. צריך תמיד לפקוח עין, להישמר ממלכודות. ובלילות הכי קרים, היו ודאי גם אחרים, שאת גופך הפיעו נחת. כי אחרי ככלות הכל, היה לי כישרון גדול, להזדקן איתך ביחד. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבול, אלי אוהב אותך, אוהב עדיין. הזמן שיר אבל מנגנו, והימים כואבים. אכן מלכודת מסוכנת, משלוותם של אוהבים. אם את רוצה עכשיו לבגוד, ליבי עכשיו נקרא פחות, יש בזהירות עכשיו ללכת. וקו הגבול מכאן עד כאן, כי המשחק הוא מסוכן, המלחמה בלוך נמשכת. יפה שלי, את יחידה וכושפה שלי, מאור השחר עד לבול, אלי אוהב אותך, אוהב עדיין. יפה שלי, את
יחידה ומחושפה שלי מאור השחר עד לבוא ולי אוהב אותך אוהב עדיין וכמה זה יפה המשפט הזה להזדקן איתך ביחד כי אמרתי לך, אני חושבת שלהזדקן יחד זה הרבה יותר קשה להיות צעירים יחד. צעירים יחד זה אבטיח ושקיעות והפעולה הנפלאה הזאת שיוצאים מן הילדים. להזדקן יחד זה הרבה הגיגים, הרבה מחשבות, הרבה זיכרונות, והרבה תחושה של צריך להספיק המון, המון, וזה, להזדקן יחד זה יפה, זה יותר נדיר, זה יותר מקסים. לפני שאנחנו נכנסים לשאלון, ציפי, אני חייב לעשות את דגימת הבדיחה. נגיד, אם אני זורק לך נחש. נחש. לא הכנתי אותה? נחש אין לי, אבל יש לי חיה אחרת. מעולה. על אחד שלשתו היה פודל קטן, חמוד. הוא אמר ליום אחד, אני פשוט רוצה להוריד לו את הזנב. מה אכפת לך? לא, אני לא, לא אוהב אותו, אבל... היא אמרה לו, מה אכפת לך? זה לב הקטן הזה של הפודל. הוא אמר, אני לא רוצה אף הבעת שמחה כשאימא שלך בא לבקר. ודווקא על חיות קשה למצוא בדיחות. זה אני יודע, זה קשה. אבל זה קשה, אבל זה, זרוק. לא, די, די, אין לנו זמן. זרוק. זה היה דגימה אחת. פולנים. לא, נו, זה קל. אחת טובה. אוקיי. אחד, נכנס עם אשתו למיטה, אומר לה, תגידי, למה את שוכבת ככה? את לא גונחת, לא כלום. אם לא עושה, אני יכולה לגנוח. תגיד לי מתי, אני אגנח, אני לא צריכה סימן. אני נכנסים למיטה, היא אומרת, לגנוח, אומר לה, עוד לא. היא אומרת לו, עכשיו את לגנוח, היא אומרת לה, עוד לא. עכשיו, היא אומרת לו, אך היה לי יום קשה. ילדים. די, לא, לא, אני חייב שאלון, ציפי. שיניים. לא, שאלון, שאלון, שאלון. אין לך בדיחה על שאלון. אם היית היום יכולה עם אוהבייך ללכת, היית חייבת, ללכת לגור שנה במקום אחר בעולם. איפה זה היה? כולם ביחד, איפה זה היה? כולם יחד. לא יודעת, אולי ניו יורק. ניו יורק. כן, נראה נחמד, מעניין, עיר עיר. השלים את המשפט הספורט החביב עליי הוא... הליכה. הליכה. וכשאני הולכת אני שומעת... אלוויס פרסלי. אלוויס פרסלי. ביטלס ורק רוקנרולים בווליום גלורי כאלה. הספר המגניב האחרון שקראתי? הספר המגניב האחרון צילה. צילה. עד הסוף. עד הסוף. יפה. לפעמים נלחמים דקה. נכון. חורפים דקה. אוקיי, בסדר. יש נפילה דקה. נכון, נכון. אבל מתוששים וקמים. לוקחים קקאו, קקאו מקוסטה ריקה. צודק. נכון. יכול לצחוק כמה שאתה רוצה. לא, אני לא צוחק. אני רק עכשיו הבנתי שאת ממש לא הפרעת קשב. נכון? את לא הפרעת קשב. בכלל לא. אם את צולחת ספרים של 600 עמוד על תולדות וכולי. סבבה. בסדר גמור. אם היית יכולה להוריד מקצוע מתוכנית הלימודים. לא יודעת, לא יודעת היום, אני חושבת שאנגלית בזה, זה חשוב, ליבה. להוסיף מקצוע להוסיף, כן. אהבה, בן אדם, כישורי חיים. כישורי, יש כאלה, לא, בסדר, לא... לא, לא כאלה, כן, לא בתיכון. אוקיי. אחר כך אתה הולך ימים הכל זה, אבל... האם יש לך חלום שחוזר בלילה? לא. את זוכרת חלומות אבל? אני לא ממש זוכרת. סיפרת חלומות על ספי ואבא, כן. ואם אני חולמת, אני חולמת על אבא. פה שם אני חולמת כמובן על במה וטיפה אין לי קול או שוכחת מילה, שזה איזה סוג של סיוטון. בכללית לא, אני ישנה מעט מאוד, כמו שהיה אומר ספינקה, היה אומר לי, את ישנה שעה ובמפוצל. אני הולך לישון בסביבות 12-1, קמה ב5:30. אוקיי. ומתחילה את היום, אומרת מודה אני. אומרת. כל בוקר, כן. כל בוקר. כן, כן, שהחזרת לי את נשמתי כי... זה לא מובן מאליו. החמצה שאת... ש... אין. אה. נדה. אה. לא, אולי תראה, יכולתי להיות יותר גבוהה, אך לא, טיפה לא, יותר לא, קצר. לא, תלוי בך. זהו, לא, אבל בדברים שתלויים בי, כן. ככה בדיוק, פריים בי פריים, הייתי רוצה שחיי ייראו. חם שטפו בן פורת יוסף, לא יכולתי לבחור ילדים אחרים, מקצוע אחר, לא הייתי רוצה בעל אחר, חברים אחרים, רגע בחיים, אם היית יכולה לחוות שוב רגע אחד מהחיים שלך, מה היה הרגע הזה?
רגע אחד שוב, אולי זה הכל קשור בילדים, הלידה של הנכד שלי, ואני הולכת לחוות את זה שוב. באמת? כן, בעוד חודש בעזרת השם, וכבר מעכשיו אני, כבר עכשיו יורדים לי ימי שפיר מהלחץ ומהרצון שזה יעבור בשלום, ואולי החתונה עם אבישקי. אוקיי, ציפי, אני שמח שבאת אלינו היום. מה, אנחנו סיימנו? אנחנו סיימנו, כן. זה עובר מהר כשאתה... כשאתה על פרוזק. תשמעי שיר, טוב? כן. תשמעי שיר. זה שיר שככה הגיע אליי במקרה, מספר שהגיע אליי במקרה, אני לא יודע עליו הרבה, זה נקרא, הספר נקרא משירי אוגאווה יוקימיצו, וכתב אותו משורר ישראלי, שנקרא יובל אידוטל. וואלה. כן, אז מי זה אוגאווה? זה לא משנה, אני לא יודע, אני התחלתי לקרוא, ואת יודעת, לפעמים אני מנסה להתאים את הטקסטים שאני מביא לאנשים שמתארחים פה, איכשהו אינטואיטיבית. ואצלך, זה קצת הפוך. זה שיר עם המון שקט. אז אני אקרא אותו. אוקיי. תשמעי. תשמעו. זה שיר אהבה נורא יפה, עם, כמובן עם, עם איזשהו משהו יפני. בבקבוק הסאקה השלישי, שכחתי את עניית האנשים. שמעתי את שפתך ניתקת משינייך. בבקבוק הרביעי שכחתי מה ראוי, מה לא. כתום הסלמון רך כלשונך. חמישי שכחתי מה שכחתי. חום גופך הריח את משקל גופי, פועם בקצב פעימות ליבך. שחר בה, ראשינו רכונים אצל לחות האטמה, שומעים את כל צמיחת עשבי הפרא. זה השיר. מאוד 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 יפה, ו... הכנת אותי ללילה פנטסטי, אגב. אוקיי, זה יובל אידוטל, מתוך ספר שנקרא משירי אוגאווה יוקימיצו. העורכת שלנו היא שירי דודוביץ', זה האנשים ששאלת עליהם מעבר לזגוגית. חברות המערכת, אמר אמיר, עומר ולדמן, גיא אופר ואלמה רותם, על הביצוע הטכני, טל וניג, מירי אפרמוב, נגדה את המוסיקה. אתם יכולים לשמוע אותנו באייקאסט וגם בפייסבוק. מחר עם בן שני, תהיה חברת הכנסת שולי מועלם. ואנחנו מאחלים לכם לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד מאוד, מזל טוב פרס.